שלום חברים. אז אני חשבתי הרבה האם כדאי לי בכלל להעלות את הסרטון הזה ליוטיוב. הקבצים מהמצלמה ישבו על המחשב כמה ימים טובים ולא היה לי כוחות נפשיים לערוך אותם, ויותר חשוב מזה פשוט להעלות אותם ליוטיוב, כי באמת זה היה יום מאוד מיוחד ומאוד מאוד קשה בשבילי נפשית. הייתה לי בטיול הזה התרסקות נפשית מאוד גדולה וגם פציעה קטנה. זה מאוד קשה. האופנוע בשטח מלמד אותך להתמודד עם עצמך קודם כל. רכבתי עם איתי דור ועם אדם שהם רוכבים פשוט חזקים ממני פי 100, לא יודע, פי מיליון, עם הרבה ניסיון. וחשבתי לעצמי שאולי גם אני יכול. אז כן, אני יכול לעשות את הדברים, אבל לא בכזה מהירות, לא בכזה קצב, ומהר מאוד נכנסתי למצב הישרדות. ונראה לי צריך אולי קצת אומץ בשביל להראות את הקשיים שלך, את הנפילות שלך. אז אם זה מעניין אתכם, be my guest מה שנקרא, אבל זה סרטון קשה קצת לצפייה, יש שם ממש התמודדות מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. הפחד משתק, ובאיזשהו שלב אתה מפסיק להאמין בעצמך ורוצה למכור את האופנוע ולרדת מהתחום וכל זה. אבל בסוף החלטתי לעלות. אולי זה יעזור למישהו או למישהי, ואולי זה פשוט מעניין, אולי. אז without further ado, תהנו מהסרטון כמה שאפשר. אוהב אתכם. שלום חברים, היום זה יום מיוחד. אני הולך לרכב עם בחור מאוד מאוד מיוחד, קוראים לו דור, איתי דור. אנחנו הולכים לעשות את אותו טיול של קליל במרכאות, ואני מקווה שאני לא אתרסק שם יותר מדי, כי מחר יש לי דברים חשובים לעשות. אז זה הולך להיות hilarious לפי דעתי. אני אנסה להפעיל קרדו ולהקליט את השיחות שלנו, ומה עוד. וזהו. תמיד רציתי לרכב עם איתי. בואו נראה איך זה יהיה. ניפגש בסרט. ועוד פעם שכחתי לקפל מראות, איזה דפקט אני. מה בן? שכחתי לקפל מראות. וואו, איזה כיף זה פתאום עם הפרילוד אפס, אני שכחתי שזה כזה כיף. בגלל שאני לא מספיק רזה, אז שמתי את הפרילוד על 3 מגאית. מה, תראה מה זה, אני מדבר כאילו אני מצלם, אני לא מצלם בכלל. אני מצלם, אותך מדבר מאחורה. אתה מצלם אותי חופר? אם אתה לא תיסע כל כך מהר, אני אפילו אצלם אותך יותר מקרוב. אז אתה אומר בעצם שאני יכול לדבר וזה... אז כן, כל הדיבורים הולכים למצלמה. בלי לצלם, אתה אומר, יהיה סרטון של איתי. כן. אתה איתנו אבל, או שאתה הרבה מאחורה, אני לא יודע איפה אתה. אני לא יכול לנסוע בכזאת מהירות כמו שאתם טסים. מה עושים אז? משאירים אותך מאחורה עם המצלמה? אין ברירה. אנחנו נסתכל את אחרי עלייה פה. יאללה. ככה מודע. איזה פדיחה. אסור לי, אני חושב שבאתי קצת... איך קוראים לזה? לא להיות יהיר. המסלול שעשיתם הוא לא מסלול למתחילים. הוא לא ממש. פה אני נפלתי. פה אני התרסקתי פעם שעברה. פעם... יש לה...
לא, אז גייז, אני לא נוסע מהר, אני לא ממר לשום מקום. אני נוסע, אני נוסע באיזי שלי, בסבבה שלי. סע במהירות שמרגיש... אוקיי. פאק. הרבה... תעבור, אני אסע. קודם כל, תיסע תמיד עם קסדה פתוחה, אם אין אף אחד תפנך למקום ממנו. כן. שנייה. לא, אתם נתתם פאקינג גז, אני לא רגיל לכאלה מהירויות. הכל בסדר. שנייה. איתי הוא תותח, הוא רוכב על. אני לא ברמה שלו בכלל. איתי. מה, אני לא ביטלתי ABS, יאללה. איזה שטויות. רק לרוץ, טוב. כן, כן. וואי, השקית שתייה של קלים מעולה. טעימה? יש לי שקית שתייה, פתחתי שקית חדשה של קלים. מה זה שקית? שקית, שתייה. שקית ניילון עם שתייה בפנים או בלי? שקית מים, תגיד מה, זה לא שאני ממלא, לשים על הגב. אז הקליים לא נותנים לך את השתייה גם, רק את השקית. נכון, ויש שקית בלי שתייה, אתה ממלא שתייה בבית. יופי, חשבתי השתייה של קליים גם. אוקיי. מה שאני אומר, אז השלוקר שלהם, בניגוד לקודם שלי, יש לו פייה שאתה שואב, מביא לך זרימה חזקה. זרימה חזקה וטובה. איתי, אתה סופרמן, אתה יודע את זה? אני? כן. שף? קצת יותר ניסיון ממך. אבל אולי אני אשרוד את זה, מה אתה אומר? לא בקצב שלך, אני אולי אשרוד את זה גם. לא בקצב שלכם, אבל איכשהו אשרוד. הכל טוב, אני מחכה שתראה לי איך אתה עושה את זה, נו. אם יהיה בלי פציעות ובלי מקטים, אז זה כבר טוב. פה, חצי גרם. זה תסכות. מה? הופ. твою мать. אוקיי, פה זה המקום שהסתבכתי פעם שעברה. פה זה המקום שאני הסתבכתי. אז כך... אוקיי. אני מקווה שאני אעבור את זה עכשיו. твою мать, עוד פעם, באותו מקום. באותו מקום. אוקיי, באותו מקום נתקעתי. שיט.
אוקיי. אוקיי. הורדת האוויר באחורי כן. כן. וכמה? ל-26. או 27, משהו כזה. לא, גייז, אני חייב עצירה לשתות. פאק. שיט. זה קשוח. המסלול עצמו הוא לא קל, אבל... לא קל. הוא כבר רואים שהוא מפולפל הוא לא קל, אבל גם לא קשה, הוא קל. אתה פה באמצע השמש עכשיו, נכון? פאק. גוד. עכשיו, יש שם, חבר'ה, יש שם עלייה אחר כך מאוד בעייתית, ארוכה, איפה שאני שברתי את הקוואדלוק. בסדר, אנחנו נסתדר. חלקנו? טוב, זה לא פייר, יש לך צמיגים של טרקטור, נו באמת. הצמיג האחורי שלי גם. אני צריך להחליף אותו. הוא כבר כולו טחון. תסתכל, הוא כבר לא... אני לא יודע, תסתכל על הצמיג שלי, הסטייר גמור. אז זה בכלל. בסדר, שהצמיג גמור. זה העלייה? כן. זהירות עם העלייה הזאת, היא מאוד טריקית. אוקיי. פאק. אוקיי. שיט, קיבלתי. הוא מחליק האחורי. פאק. למה אתה מחליק לי? אוקיי. כבר צמיג. אוקיי. Oh, fuck me. Oh, fuck. Fuck me. Ah, shit. לא, אל תיפול. אל תיפול, יא בן זונה. אל תיפול, יא זין. שיט, ירד לי דם, אני חושב. משהו. באמת? כן. טוב. מה קורה? פאק. חם. כן. מרגיש שאני צריך לסדר את הבולמים שהם כאילו חורקים לי כאילו. איפה אתה מחר? אתה הולך לקידר? אתה מביא לו את האופנוע או רק את הבולמים? אתה מביא לו את האופנוע או רק את הבולמים? זה עוד איזה 400 שקל רק הפירוק, לא? איך?
כן, טוב, יאללה, סע. יאללה. אני לא יכול לנסוע מהר מדי. יאללה, הכל טוב. אני לא יכול לנסוע מהר. אני לא יכול. אוי, זה לא פה. בוא. בלבלתי. פאק. לא פה, בצל. שמאלה, בן, שמאלה. יש? מה פה? זה? פה, זה למטה. כן. שם. זה? כן, נראה לי זה שם, בשמאל. כן, זה פה. פאק, נכבה לי מנוע בירידה, מה זה הדבר הזה? אתכם. להיות כאן פה לסינקל. איתנו בן. בן, שומע. איפה המים? לא. לא. שמנו מנוע. לא. בן, אתה איתנו? לא, אני לא איתכם, אני נפלתי את האופנוע, לא יודע. בן. אני לא איתכם, אני לא איתכם. Connection lost. כן, אני רואה את אבא שלך. תגיד לו שבן לא עונה לי כרגע. בן, שומע?
הוא לא שומע אותי, בן. Group connection lost. Group connection lost. הקצב גדול מדי, אני לא... מה זה? הקצב גדול מדי, אני לא... מה? הקצב? אתה לא יכול לנסוע בקצב שלך? אתה יכול להיות מתקדם על הסיבובים. אבל מה קרה לך? כלום. נכון. מה, יניע? הכל בסדר? לעזור לך? חכה? עזוב, אני חייב ללמוד. זה לא ככה. Group connection lost. אני חייב לסגור, אני חייב סקידני. לא צריך לסגור שום דבר קדמי, אתה בעילום. לא, אבל הגלגל הקדמי אז לא צריך שום, תקשיב, בן ראית שטויות ביוטיוב זה מעניין את התחת, תעזוב את זה, אתה בעילום, נגמר השיר. מה אתה עושה? תחבר אותו. לא ככה. בן, שומע? עם הברכיים גבי שתסתכל. תסתכל עליי. אין לי כוח. אין לי כוח. יאללה, שלוש. אני נפלתי, אני התעצבנתי. זרקתי קסדה, זרקתי אופנוע. קיללתי עם אמא של העולם. ועוד פעם אני על אופנוע, כוס רבק. זה מה שקורה, התמודדות. התמודדות. קח את זה מהאמצע. אני יודע, אני לא בכושר, המחשבות שלי לא שם, המראש שלי לא זה שם. לא שאתה לא בכושר. אחי, אני לא בכושר, אני לא ב... אתה תשתוק רגע ותקשיב. אתה בכושר שתואם את השלב שבו אתה נמצא, בסדר? אנחנו בקצב יותר מהר ממך, בסדר? אל תנסה להיות בקצב שלנו. אני לא מנסה. בקצב שלך. הכל טוב. אתה מרגיש שיש משהו שהוא קצת יותר קשה, זה בסדר, הניסיון יבוא עם הזמן. עכשיו אני אומר לך, את מה שאתה רואה מולך, קח מהאמצע. אני יודע. הילוך ראשון עם טיפה קלאץ' אם צריך, אבל מהאמצע, בסדר? ברגע שעלית את הקטע הזה, זהו, החלק אחרי זה כבר את השנייה מהסוף. אני לא מפחד ליפול, אני לא מפחד לשבור את העצמות, אני מפחד מעצמי. אתה לא תיפול, אתה תסע מהאמצע, אתה תעלה את זה באמצע, ואתה לא תעצור, אתה תיסע. אתה תמשיך לנסוע ואתה תרגיש איזה סבבה זה, מהאמצע. יש לך שם אחיזה, חלום. בסדר? ראשון, שני נראה לי. ראשון, הילוך ראשון, אתה כבר בשלב שאתה לא יכול לנסוע. אם אני אקבל ביסקי טרוטלי, אני אעוף עליך. אתה לא תקבל וויסקי פה. אני לא... אז עדיף לך... אתה תבוא ותקשיב, אתה תשב בשקט עכשיו, אני עכשיו. אוקיי. אתה תהיה בהילוך ראשון, ואתה תהיה רגיש עם הקלאץ', ואני אומר לך שאתה תעלה את זה. אתה תעלה את זה בקלות ואתה גם תמשיך לנסוע, אתה לא צריך להתפוצץ. איתי, אבל תעמוד בכפרה עליך, תעמוד שם. זה מלחיץ אותי שאתה פה. אני מבין. יאללה, סע. בלי הרבה גז. הילוך ראשון, שמור על ההילוך הראשון עם הקלאץ' כמו שצריך. רגליים על הפגים, סע! אין לי פה אחיזה. יש לך. אני רואה את זה. יש לך. רגליים על הפגים, סע, זהו, נגמר. קרה מה שאמרתי לך שיקרה?
כן. זה קרה בפוקס, זה לא בגלל שאני יודע לרכב. זה קרה בפוק, זה קרה בגלל שאתה מפחד בראש, והמילים שאני אמרתי הם נכנסו לך לתוך הראש, זה מה שקרה. יאללה, תסתובב. איך? איך? לא, זה לא ש... אני מבואס על ה... צריך לסדר את האופנוע, להוציא עליו הרבה כסף, זה הבא. אוקיי. שיפוץ גולבים, עניינים. אוקיי. איך? הופה. ממשיכים? יאללה, נשאר. פאק. אדם! אדם, זוכר את הקטע הזה? אתה עשית את זה כבר. אבל אני לא בטוח ש... רגע, שמה יש כניסה? זה? יש מפה אבל. נעלה את זה מפה, מה אתה אומר? לא, אני לא עולה את זה. לא, אני לא עולה את זה. כן, אני לא זוכר. יש לנו פה כזה ככה וזהו, לא? יש לנו פה חצי... כן, אני מבין. אני רוצה לראות אם מקסימום נעזור לו, הכל טוב. בוא נראה רגע, כן, נעצור פה רגע. בוא נסתכל רגע, אני אעלה ברגל, אני אראה שזה משהו שאנחנו יכולים לעשות ביחד. אני זוכר שהחלק השני הוא חרא. אנחנו נדבר על מה תעשו שם. תן למומנטום להעביר אותך את הסלעים האלה. אל תוותר, תן, יפה, אתה טוב במומנטום, יפה. אבל אל תעצור, בן. אני לא יכול, כי הוא נכבה לי הבן זונה. עכשיו אתה לוקח פה מהאמצע, בן. אם יש לך את המומנטום, לקחת פה מהאמצע, תיקח. אם לא, אנחנו נבוא לעזור לך. היי, בן, הזאת. יאללה.
אתה בעצם לוקח והולך לשמאל, אתה רואה שהשמאל יש לך כל לסתוב? כן. סבבה. אה? לא, בן, אתה מרגיש את הפרפור הזה? מה זה אומר הפרפור הזה? אין לך אחיזה מאחורה. אם אין לך אחיזה מאחורה, תוסיק אחורה. ופה אתה צריך את המומנט לעבור את המדרגה. אם אתה תעצור באמצע את הגז, אתה נופל. פשוט אין לי כוח. אין לי כוח, אני מותש. הוא יעבור את זה לבד. אני יכול לעבור, אבל אני צריך לאגור כוחות, אני לא יודע. יש לך משקה איזוטוני במים או רק מים? רק מים. אתה מותש. אני מותש. זה עלייה של כלום, של 3 מטר. לא, זה לא עלייה של כלום. אבל היא כמו מה שעשית קודם עם המדרגה, רק שפה היא טיפה יותר ארוכה. טוב. כל הטכניקה שלי שאני למדתי אצל כולם, אצל צ'יקו, אצל זה, הכל נשכח, תקשיב, הכל נשכח. תקשיב, אתה רוצה לשמוע מה רק תקשיב, רק בראש, רק מחשבה אחת, אני רוצה למות. That's it. מה שיש? תקשיב, אני לא סתם לך לסתום, הקול שלך בראש הוא קול שלילי, לא טוב לנו. אנחנו רוצים בראש קול חיובי. מה הקול החיובי אומר? שאתה תעבור את הקטע הזה, ואם אתה רוצה לעצור זה באבן שם למעלה. אוקיי. אתה תוכל לעצור לפני, אבל אתה תעצור באבן למעלה, אפילו לא אם אתה תרגיש שיש לך את המומנטום. בסדר? ישר. סע, אל תעצור. סע, למה אתה עוצר אמצע העלייה באמצע? עצור. בשלב הזה אתה לא תתחיל לעלות, אתה רק תחליט, אני מחזיק אותך. מה אתה עושה? בדיוק עצור. עכשיו עצור. מפה אתה מתחיל נסיעה והגלגל האחורי אתה רוצה שהוא ייתקע במדרגה. הוא ייתקע במדרגה והוא ידחוף אותך למעלה, בסדר? כן. אתה לא מתחיל לאט, אתה מתחיל ונוסע. כן. וואנד אמרת אני מתחיל, אתה נוסע. כן, סע! אוקיי, עצור. אתה בשלב שאתה כבר כן. יפה. עכשיו השלב הבא, קטע האבן ההוא. זהו, את החלק הקשה עברת, מה נשאר לך פה? שביל? רצית לבוא לרכב איתנו, לא? לא, אני לא רוצה לרכב אתכם יותר. בסדר, יאללה. אני אוהב אתכם בסרטונים. בסרטון הבא אתה רואה את בן אומר חבר'ה עצרו הכל, תקשיבו לינק, הוא יעשה להם מה שאני עשיתי לו. יש חבר'ה שלא יודעים אפילו מה שאני יודע לעשות, אבל יש... I don't give a shit מי מה יודע, מי מה לא יודע, לא אכפת לי. יאללה, חוף. אפשר? אתה כל שנייה חוזר על אותה טעות. טוסיק, אחורה. אתה רוצה לבשל אותה, מתבשל. אז תיסעו הביתה, אני תיסעו הביתה, למה אמרנו שאנחנו רוצים לאן אתה הולך? בוא לפה, מה לעשן עכשיו, יא גנוב? בוא, אתה לא מעשן עד שאתה מגיע למעלה. בן! אתה לא מעשן עד שאתה מגיע למעלה, אני לא מתבשל פה סתם. בוא, אתה תעלה עכשיו למעלה, שום סיגריה לא תהיה. בוא תשב על האופנוע. תיקח אוויר, שתי מים ותשב על האופנוע. תגיע למעלה, תעשן את הסיגריה, בכיף. תגיד, עליתי את העלייה המחורבנת הזאת, יאללה. החלק הקשה עלית תכלס. לא, נו באמת, אני לא אעלה את כל זה. שמאלה. תחשוב על השמאל. תתעלם ממה שאתה רואה.
רגע. רגע, הוא מכבד דיבורית. אה. מה, אני מדבר לעצמי? מה לעשות? דלוק? לא. מה אותך? הדיבורית שלך עובדת? לא יודע. אני לא יודע אם היא עובדת. Grouping initiated. שומע אותי בן? ככה אני שומע אותך, לא מהדיבורית. Searching for group. רגע, אל תתחיל. הטעות שאתה חוזר Searching עליה for כל group. הזמן, ואתה מתחיל לפרפר, זה בגלל שאתה לא נשען אחורה. Searching for group. בדיוק. קלאץ', תעבוד עם הקלאץ'. Searching עוד for גז, group. עוד גז, אתה לא נותן מספיק גז. תתרון למוטר. ברגע Searching שאתה for תקוף group. מומנטום, ממשיך ישר. אל תיתן לו לכבות, תחכה לקלאץ'. Searching for group. Searching for group. אל תדאג, אני אערוך את זה כאילו עלית את זה בוואן שוט. לא, אני מצידי, תעשו מה שאתם רוצים, לא אכפת Battery לי. status. Low. הוא בעצמו הולך להעלות את כל הסרט. אני לא הולך לעלות שום דבר, אני הולך למחוק. קרדו הוא לא עובד, אין לו סוללני. תקשיב, אני מעלה לך את האופנוע, בן. תעלה. אני לא אכפת לי, אני לא יודע מה יש לי, אני לא יכול לרכב עכשיו. לא, אני לא מבין מה הבעיה, מה הסיפור שלך. אני לא יודע מה הסיפור שלי. סגור את התיק, יאללה, ערוך את הדיבורית, שב על האופנוע. טוב חברים, תרד תעלה, אז בן שלנו כל שנייה בוחר להרים ידיים. אנחנו פה מסבירים לו שהוא אמור למשוך. בן, גוף אחורה. גוף אחורה. תקחו בבקשה, תנו לי להתרכז. בלעד, אני רוצה להבין מה אני עושה. יאללה, נו. אוקיי, שלב ראשון יש לנו. בקיצור, מה ראינו פה עכשיו? אנחנו ראינו פה את מחסום הפחד של בן, ומה שקרה לבן זה שבמקום להגיד לעצמו בראש דברים חיוביים, הוא אמר לעצמו דברים שליליים. הוא רק התעצבן וקילל. עכשיו סבבה, כולנו מקללים, כולנו מגיעים לרגעים קשים. אבל בן היה מוקף פה באנשים עם קצת ניסיון שאמרו לו בדיוק מה הוא צריך לעשות. ברגע שהוא קיבל החלטה לעלות, ראיתם, הוא עלה. בעצם אולי נראה לכם את העלייה. אז זה פחות או יותר. אז בעצם מה שיש לנו בעלייה הזאת זה בעיקר אבנים ומדרגות. רצוי מתלים טובים, צמיגים, אחיזה טובה. אבל זהו, עלינו אותה. בן עלה אותה יותר נכון. וזהו חבר'ה, יאללה, בואו נמשיך. מה, אתם ירדתם ירידה פה עכשיו? עם הסיבוב הזה? כן. סבבה. כן. טוב, אני הילוך ראשון, יורד לאט. אין בעיה. אנחנו הולכים שמאלה. בואו נחכה לבן. בן, אתה רואה אותנו שאנחנו הולכים שמאלה? לא, אני לא מסתכל עליכם. אין בעיה, תעבור את הקטע שאתה... וואו, יש פה דרופ אחושרמוטה. יש פה דרופ מטורף. או שלא, שרק נדמה לי. כנראה שרק נדמה לי. כן, זה נדמה לי רק. יופ, טוב, שומעת. לאן הלכתי? חברים, זה לא מסלול המקורי של דניאל.
אוקיי. פאק. מה, רציני? אוקיי. Are you shitting me? איתי, אני אוהב אותך כמו אח, אבל אתה תהרוג אותי. בסדר, לפחות תמות שמח, יאללה בוא. אתה תהרוג. אותנו בצד ימין? כן. אותנו בצד ימין? אתה תהרוג אותי. אוקיי. אוקיי. אני אפילו לעצור לא מסוגל. לא תעשו. די, בלעד. מה יש לי היום? זה פה. צריכים להתחבר, אני עשיתי את פה. אוי, איזה כיף. איזה כיף. אבל אין פה כלום, זה עלייה רגילה. זה יותר קל מזנוח. הכביש זה פה, בן. כן, אבל האבן הזאת והעץ, ואני לא יכול. הכל טוב, הכל טוב, היא לא מחפר פה. תוסיק אחורה, הילוך ראשון, אתה עולה. אנחנו מפה ממשיכים לפז זה, לפז שוהם. נמשיך לפז שוהם, למה הוא גמור אין לו מים. לפז שוהם. זה פה. פז שוהם. יש שם שער. שלא תעוף לנו על הראש. מבוקר. מבוקר עם המומנטום. זהו, יש לך את זה. רואה? ימינה, בן. ימינה. הגענו לכביש, בן, אתה יכול לנשום אוויר. פאק. פאק. טוב, זה היה קשוח מאוד, אבל אנחנו... יאללה, אנחנו ממשיכים. אני מקווה שאני לא עושה טעות. נכון? ימים יגידו. הימים יגידו? ימים יגידו. whatever. בן המשוגע. ביטוח לאומי שלום. במה אפשר לעזור? הנה העלייה הדפוקה הזאת עוד פעם. מה שעשינו אז. אוקיי. אוקיי. נתקעתי קצת. כי באתי לפה לא טוב. אוקיי. רגע, אתה איתנו בן? אני קצת תקוע, אבל בסדר, אני חושב שאני מסתדר. אני מקווה שאני מסתדר. אני מקווה. Connection lost.
וואו. וואו, קיבלתי מכה. אני קיבלתי מכה. וואו. אני חושב שאני נפצעתי. סמר ילדים, איתי, אני חושב שאני נפצעתי קצת. מה אתה? נפצעתי. מה קרה? קיבלתי מכה ברגל, אחוז שילינג. אחרי לא, הוא מכיר. משמאל עכשיו, משמאל. לא, לא, שנייה. אני מרגיש כאב ברגל. פאק, זה כואב. שיט. זה כואב לי. האופנוע קפץ לי איזה 2 מטר גובה. רגע. אני יכול להזיז את הרגל? נראה לי שכן. שיט. טוב, יאללה, פצוע, אני עובר את זה. אני מקווה. אתה לצפות את זה? יאללה, ממשיכים? רגע, מאיפה אני ארד? ישר, תמשיך ישר לשביל. פה לא טוב. אולי פה. אין לך ישר פשוט? אלינו? לשביל? יש, אבל לא קצת מאפן. יש פה דרופ מאוד חזק. איזה דרופ? זה לא דרופ, אבל זה זה חרטית. דרופון קטן, בסדר, עשית אותו, יאללה. טוב, תצלמו אותי לפחות, את ההתרסקות שלי, משהו. אני אין לי מצלמה, אבל אולי אדם יצלם אותך. אדם, צלם אותי. מודפאקרס, מה קורה פה? צלם אותו. אדם, צלם אותי. אדם, אתה מצלם אותי? כן, יאללה, אבל תיפול בשקט. נו. אתה לוחץ בצד, כשהוא עושה ככה, תלחץ על הכפתור השמאלי והוא מדליק לך אותו. הוא יוצא מהמצב. אוח, תיופ תרוש. לא, לא משנה. יאללה, אתה צילמת אבל. כמעט איבדתי את השיט. זהו, הגענו. לעץ המיוחד. Group connection lost. אוקיי. מה עכשיו? עכשיו מחכים לאדם שטיפס אליך. אבל אנחנו בגדול בסוף. אוקיי.
אוקיי. איתנו בן. בן? איתנו? כן. יאללה. וואי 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 וואי. מה קרה? הכל טוב אדם? איזה גלבה? האבן? אני לא רואה, אני תקוע מאחורה. אני תקוע מאחורה כי אני מפחד עם הסלעים האלה. רואה שחסר לך אינדורו היום. היה חסר לך אינדורו. מה, אדם נפל? אתה יכול לבוא איתי מחר לקור. אהה. הבן שלך? איך יגיע? אוי, אוי. אך. אתה איתנו בן? כן! יאללה בוא.